עכשיו אני רוצה לספר לכם עוד משהו על רבי עקיבא. רבי עקיבא נזכר במשנה במסכת אבות. כתוב שם, רבי עקיבא אומר, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, ויש להם על מה שישמחו. אתם יודעים, אני אף פעם לא הבנתי את המשנה הזאת, שלמדתי אותה אחרי זה עם המפרשים, אחרי זה נגלה אליי, לא פחות ולא יותר, רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. בואו תקשיבו מה הוא אומר, ואני רוצה שכל ההקדמה של השיעור שעשיתי לכם עד עכשיו, זה רק הקדמה למה שאני הולך לספר לכם עכשיו. תקשיבו טוב. וישלח אדוני את נתן אל דוד, ויבוא אליו ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד עני. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כלום, כי אם רק כבשה אחת. אשר קנה, ויחייה, ותגדל עמו, ועם בניו יחדיו, מפיתו תאכל, ומכיסו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהיה לו כמו לבת. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקרו, לעשות לאורח הבא לו, ויקח את הכבשה של האיש הרשע הוא, ויעשה לאיש הבא אליו. ואיחר אף דוד, תקשיבו טוב מה קורה עכשיו, תקשיבו מה אומרת התורה, איזה מביל, מה שהולך להגיד לכם עכשיו, מה רבי נחמן כותב, תקשיבו טוב. ואיחר אף דוד באיש ההוא מאוד, ויאמר אל נתן, חי אדוני, כי בן מוות האיש העושה זאת, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים עקב אשר עשה לדבר הזה, ועל אשר לא חמל. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. מה נתן הנביא עשה? משל או משל על מעשה הבת שבע ואוריה? שהוא עשה. עכשיו תקשיבו טוב מה רבנו הקדוש כותב. ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. כי שמעתי, ככה אומר רבי נחמן, בשם הבעל שם טוב, כי קודם כל גזר דין שבא לעולם, חס ושלום מאספים כל העולם, אם מסכימים לדין הזה או לא. ואף את האיש עצמו שנגזר עליו הדין, גם קוראים לו. אבל איך קוראים לו? הוא פה בארץ. איך אפשר לגזור את הדין? אומר, ושואלים אותו על כל היוצא בו, והוא פוסק את הדין. וכמו שמצינו בדוד המלך עליו השלום, בבוא אליו נתן הנביא, ואמר, חי השם וכולי, ואת הכבשה וכולי, יצא מפיו הדין. עליו הדין היה, מן האדם ומדעתו, כלומר ששואלים את דעתו, אף על פי שלא מדעתו. ואומר, תקשיבו טוב, וכל הדיבורים שהאדם שומע הוא עניין עמוק מאוד וגבוה מזה, כי סכנת נפשות והדברים גבוהים ורמים, וצריך להיזהר בזה מאוד, לבלתי לגמור את הדין, תיזהר שבא אליך דין, לפסוק באיזה מישהו משהו, כי יכול להיות שאתה פוסק את הדין לעצמך. שדוד המלך אמר, והוא ישלם ארבעתיים, רש"י הקדוש כותב, וכך יראה לו. שמה? שלקה בארבע ילדיו, הבן שמת לו, אמנון שאנס את תמר ואבשלום שמת. מי פסק את הדין לדוד המלך? הוא בעצמו. אתם מבינים מה קורה פה? ואומר רבי עקיבא, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. אתה לא יודע בכלל שמה השאלה שבאה אליך עכשיו? סתם! איזה שאלה, איזה חברה שואל אותך איזה שאלה מוזרה פתאום. תגידי, מה את אומרת על פלונית? וזה לא פלונית, זה עלייך בכלל. ואומר רבנו הקדוש, תדע לך, זה דברים גבוהים מאוד, לוקחים לאדם את הדעת שעושים את זה, אתה בכלל לא יודע שאתה פוסק את הדין לעצמך. בצדק תשפוט עמיתך, וכל מי שדן את חברו לכף זכות, דנים אותו מאיפה? מן השמיים לכף זכות.